הקליפ שצילמנו היום הוא קליפ של איזושהי תקופה, של איזשהו מצב במדינה. השיר הזה בעצם הוא לא שיר שמספר על משהו, הוא שיר שמעביר תחושה. החלטנו לפצל את הקליפ לשני לוקיישנים, שאחד הוא סדרות והשני הוא תל אביב, כדי לעשות איזושהי הקבלה בין המצב שקורה היום בסדרות לבין המצב התל אביבי הרגיל, השפוי, שקורה במקביל. תמיד מוכן, נופל וקם עם ראש מורם בצל המוות. עכשיו מבין על מה מבוא נלחם. נופל וקם. זה לא כל מה שנפל. לא, זה רק מיתר חולה. אפילו לא. כל מה שנפל היה נמצא. בסוף ירד גם עליו. עכשיו האמת שלי ננצת בגב, אל מלא רחמים מתפלל עליו הרב. איפה הרחמים שהוא נפל חלל בקרב? עוד רסל זל, המזל שלו הזל, בבקום בשמיים מזדכה על הפקל. היום הוא בעיתון ומחר בזבל, עדיף למנוח בגיהנום מלשרת בגן עדן. הולכים לשחיטה כמו כבשים, עדר, מחר יהיה פה טוב בעזרת השם, בלי נדר. אז מה נשאר? חצי דיסקית על הצוואר, שוב אותו דבר, ועוד חייל נקבר. דמעות מלוכות, אדמה מדממת, תאירו את שרון, המדינה בתרדמת. אנחנו שורדים, מעטים מול רבים, עדיף היה אחד על אלף איילים. אני יוצא למוות, אני מארח את סינרגיה, וזה מהאלבום החדש שלי שיצא לפני יומיים, קוראים לאלבום לא שם פיפ. ואיפה מקום יותר מתאים לצלם את צל המוות אשר לאנשים שחיים בצל המוות פה בסדרות? סדרות זה מקום שסובל באופן יומיומי מנפילות קסאמים, אין להם יום אחד מנוחה. וזה כמו שאמרתי, פה חיים בצל המוות, זה המקום האמיתי. ואנחנו במרכז יוצאים למועדונים, דיסקוטקים, ושוכחים ש-40 דקות משם האנשים כאן חיים בפחד. ואני נמצא כאן איתם. תמיד מוכן, נופל וקם עם ראש מורם בצל המוות. עכשיו מבין על מה אני פה נלחם. נופל וקם, עומד איתם. בעיניים המספר על הידיים, הבטחתי השואה לא תקרא. מדברים אני מקווה, כל זה ללמוד דבר יסם פה. אתה רק תלמיד, תלמד ותעשה ונתראה כבר בעתיד. תדמיד כי רפואי ורצחתם שלו. זה בית שכל יום, כל יום באים לפה 20-30 נכדים, שתבין. זה בית שכל הזמן הנכדים נמצאים. יש לי מזל שהורת התבעה לי באותו, אם לא הילדים שלי היו צריכים ללכת. פעמיים. פעמיים באותו בית, פגע קסאם. אז אימא שלי והילדה שלי נפצעו. המוניה של כאב, הלחן, בנשמה. תצליחו להוריד הראש מורם.